גייז, תודה שחזרתם לעוד סרטון. היום אני עם גרירה. כמה זמן לא עשיתי גרירה? אני חושבת, אני רוצה להגיד 3 שנים. נראה לי 3 שנים לא עשיתי גרירה. אני חושבת שהגרירה האחרונה שעשיתי הייתה כשהייתי בהיריון עם אריה? יכול להיות? אומייגאד. למי שאולי לא יודע, גרירה זה מילה שאני המצאתי לסרטונים שאני גוררת הביתה שקיות של דברים שקניתי, ואני מראה לכם מה קניתי. יש לי היום 2 שקיות מזרה, כי עכשיו יש סיילים. סיילים בזרה זה החיים שלי. זה היה הכי לא מתוכנן בעולם. היום הייתי בשיננית, אתם יכולים לראות שאני בקושי מאופרת. אריה בבית, בגלל שיש לה חופשה מהגן שבועיים, אז הייתי צריכה קצת לבדר אותה. אמרתי לה, יאללה, לפני השיננית, בוא נלך לקניון, אני צריכה לקנות גם ככה פורמולה לאמנואל. וראיתי שאנשים חיכו בתור לזרה שיפתח בשעה 10, ואמרתי, למה אנשים מחכים בתור? ואז הבנתי שיש סייל, ואומייגאד, זרה סייל זה ממש כיף. אני רוצה להראות לכם דוגמה למה אני כל כך מבסוטית על עצמי היום. אז אתם רואים את המעיל הזה? את המעיל הזה אני קניתי בזרה לפני משהו כמו 3 שבועות, וכשקניתי את זה, התאמתי לזה סמלה, וכשבאתי לקופה היו מלא מלא דברים, וכנראה שהמוכרת חשבה שהתכוונתי רק לז'קט, והיא הורידה את הז'קט מהקולב, ונראה לי שהיא לא הבינה שגם את הסמלה שכאילו שמתי מתחת, כי שמתי אותם ביחד כאוטפיט, היא נראה לי חשבה שלא באמת רציתי את הסמלה, לא יודעת. כשהגעתי הביתה הסמלה לא הייתה בסקית, ולא חויבתי על הסמלה, אז כאילו נראה לי פשוט חשבה שאני לא רוצה את הסמלה. נורא נורא התבאסתי, אמרתי, טוב, אני לא אלך כאילו חזרה רק בשביל הסמלה הזו, לא יודעת, בהזדמנות אני אעבור בזרה, ואם זה עדיין שם אני אקנה את זה. בקיצור, wait for it. אז הנה השמלה, ומצאתי אותה היום בסייל. במקום ב-199, 129. אז את אותה שמלה שרציתי, פשוט מזל שלא קניתי אותה, כי היום קיבלתי אותה בהרבה יותר זול. בקיצור, אני ממש אוהבת את שניהם יחד. אני חושבת שעם איזשהו מגפון, וזה תיק אדום או משהו, זה יכול להיות לוק מהמם. זה לא יהיה try-on haul היום, אני לא הולכת למדוד לכם את הפריטים. גם כי אריה כרגע, פשוט שמתי אותה אחרי ארוחת צהריים שתישב, תראה מואנה קצת, אנחנו מאוהבים, קצת אובססיביים עם מואנה במשפחה, אני חייבת לציין. אז היא רצתה לראות מואנה, אז שמתי אותה שתראה קצת מואנה, בינתיים אני מראה לכם מה אני קונה. קניתי גם את זה, זה עלה לי 79. This outfit is my masterpiece, שאני חושבת שזה נורא חמוד, ובגדול זה כאילו בד של טרנינג מאוד מאוד דק. אפשר לשים לזה נגיד מגף עם עקב, ואז זה פתאום הופך למשהו קצת יותר לביש, או לבוש, או לבוש, לבוש, נראה לי. או שאפשר לשים את זה עם סניקרס לבן, וזה לגמרי פריט יומי וכיפי. אני אשים את זה על קולב כדי שתראו כמה שהדבר הזה הורס. ז'קט אדום אש. זה רובי וו, ממש, ממש ממש אדום. מכתיפה, מתה על כתיפה. אני חושבת שזה הכי יפה, זה כאילו בלייזר, כן? אז זה כאילו גם יכול להיות אלגנטי, וגם נגיד אני מאוד אוהבת את השילוב של כחול, אדום, לבן, אני חושבת שזה תמיד הולך. אז טי-שירט לבן וג'ינס כחול, בעיניי מהמם עם זה. אני חולה על זה, כי יש משהו בכתיפה שאוטומטית מקפיץ, יש משהו במרקמים שאוטומטית מאוד מאוד מקפיץ לוקים. I like that. אני אגיד לכם את המחירים, כאילו, זה מעניין אתכם? אני מניחה שזה מעניין אתכם. כתוב על זה 329, אבל זה לא מה שזה עלה, נראה לי זה היה 269. אני די בטוחה. זהו, זה כל מה שקניתי לעצמי, כל השאר זה ילדים? לא, ידעתי שקניתי עוד. שמלה זו מהממת, היא עלתה לי 129 במקום 269, אז בהחלט מחיר מצוין. שוב, נראה לי אני אשים את זה על הקולב, כי נראה לי רואים את זה הכי טוב על קולב. אז זה קצת יותר אלגנטי, מאוד כזה קייט מידלטון, שאני מאוד אוהבת את הסגנון, אז יש בזה מין תחרה פה, אני מקווה שאתם רואים את הצבעים, זה מין כמו כחול, כן, כחול כהה, ויש כאן כאילו את החיתוך בדיוק במותן, שבשביל המבנה גוף שלי זה הכי הכי מחמיא. לא קצר, אבל זה גם לא מקסי, זה ממש אחרי הברך, שגם בשבילי זה מאוד מאוד מחמיא. זה נותן הרבה אורך לגוף, אם אני שמה את זה עם עקב נוד או עקב שחור פתוח, שלא חותך בקרסול, זה נותן לי הרבה הרבה גובה, זה מאוד נכון לי לגוף, אני חושבת שתחרה, זה תמיד יפה וקלאסי. גם את זה אני כאילו קצת התלבטתי, אבל בסוף אמרתי, זה לא כזה יקר, אז
יאללה, we'll do something with it. לא מדדתי כלום, בזרה אני כבר די יודעת את המידות שלי, אני בגדול מדיום, לפעמים בחציות או מכנסיים אני לוקחת לארג', אבל בגדול אני מדיום, ותראו את זה, זה כאילו נורא נורא בייסיק, סמלה ארוכה עם שרבול, מין צבע ירוק בז'י חקי כזה, לא יודעת איך. כל כך הייתי מגדירה את זה, אבל זה לגמרי, כאילו הייתי צריכה בחנות, התאורה לא תמיד טובה, הייתי צריכה כאילו לקחת את זה קצת לאור יום, כדי להבין אם זה אפור או ירוק, זה ירוק, זה ירקרק. קצת כמו הצבע של מרווה, גזרה כזה אוברסייז, שזה לא תמיד מחמיא לי, אבל אמרתי שאני יכולה לשים את זה גם ביום כזה גשום, עם איזה סוודר נורא גדול מעל, האמת שיש לי סוודר בראש שאני כבר התאמתי לזה, ומגף, סתם טיפ כאילו לקניות באופן כללי לבגדים, אני שמה לב בזמן האחרון, זה אל תקנו פריט אם אתם רק אוהבים את הפריט כפריט, ואין לכם בראש כבר עם מה הייתם מתאימים את זה בבית בארון, כי אז אני מוצאת שנורא נתקעים עם הפריט הזה, you know what I mean? אז אני אוהבת או לקנות אוטפיטים ביחד, או כשאני קונה משהו כבר לחשוב בארון שלי, מה הייתי שמה עם זה, ואז אני לא קונה את זה סתם, זה לא סתם יישב לי בארון, כי הרבה פעמים שקונים משהו ולא מתאימים לו משהו, אז בסוף כל פעם שאתה בא ללבוש אותו, אתה כאילו לא מוצא עם מה לשים את זה, אתם יודעים מה אני מתכוונת? בקיצור, אז יש לי מין לוק כזה בראש שאני מדמיינת עם זה. היי אריה, want to say hi? הייתי איתי היום בחנות, נכון? רגע, בוא נסדר לך את השיער, שבוא תראי יותר מדי מבולגנת. נכון, היינו בחנות היום? היה. ומה קנינו? למי זה? למי קנינו את זה? מנואל? למנואלי? נכון? קנינו את זה למנואלי? אז קנינו גם למנואלי. מה, זה כיף לך שאת רואה את עצמך שם? כן. כן? אז לילדות, לא מחצאתי הרבה הרבה, היה נורא קיצי וכאילו לא היה לי יותר מדי מה לקנות, אבל למנואל מצאתי שני סוודרים חמודים. בוא נראה להם את הסוודרים החמודים. כמה זה עלה? מה כתוב פה? זה עלה 69, שזה לא כזה זול, להגיד לכם את האמת לילדים. אבל זה היה נורא יפה, והוא צריך משהו כזה. המעיל הזה, שבעיניי מהמם, היה את זה רק במידה 8, זה היה המידה הכי קטנה, זאת אומרת שזה יהיה לשנה הבאה לליה. זה ליפסטיק של YSL. בעירת. את יכולה לראות, אבל לא לשים, טוב? זה עלה 100 שקל. 100 שקלים לדבר המהמם הזה, שאני חושבת שזה אחלה קנייה לשנה הבאה. כן, ליה לובשת כרגע בערך 5-6, אז נראה לי כזה 7-8 שנה הבאה. נכון מהמם. ומה שטוב בלקנות דברים לליה, זה שאחר כך זה עובר גם לאריה. איזה בס הזה להיות ילדה שנייה. תגיבו לי למטה אם אתם עדיין אוהבים לראות גרירות, אם הייתם רוצים לראות אותי עושה יותר גרירות, כי אני לא יודעת למה, אני לא עושה אותם לאחרונה. לא. אמרי, הנה. אמירה. אין. I'm gonna eat the belly. יאללה, אז אנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי. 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 ביי.